מלאה. תביא לי עוד אחד, תביא עוד פעם, תביא. תודה. נזרק עליו. כן. הופ. מסתכלת ככה. מאוד מסתכלת ככה. חמודלה. הנה, בואי נראה אותך שמה את זה פה. שימי פה. כן, נכון. חזק, עוד. עוד. חזק. עכשיו תלחצי. כן, נו. יוציא, אני ככה. יופי! כל הכבוד. היא רוצה את הבלון. תעניין אותה. בום. תלחצי את זה משם. הופ. הנה, זה. לא. פה. לא, שם שלא ייכנס. פה חמודה, פה. כאן. פה. אני רואה לזהות את הצורות, שם. צהוב מתאים על הצהוב. פה. הופה, כבוד. הנה, גם כזה. גם כזה יש פה. כזה. זה כאן. זה פה. בלון. הופה. עכשיו תשימי. תודה. היי, הופ. הנה הצהוב אורון נכנס. היי, הופ. אורן. הופ. אורן, קוראים לך. הוא מצלם, בסדר, אני אחכה. תעשה קולות כמו אריק שרון. אני עושה קולות כמו אריק שרון? כן, זה לא חיובי.